היום יום כיף, אנחנו בהרצליה במרינה, שתינו, סיגל ואני, שלושתנו, עם משי המושלמת כמובן. בגוש התקציר, מה עושים, מה הפעילויות בשטח? טוב, משי בת 2.5 כמעט, עוד לא, וכרגע היא הולכת לשתי חוגים. חוג אחד זה חוג שחייה, שהיא רק התחילה והייתה בינתיים בשיעור אחד. היה מצוין, ממש הסתבכה, עם ילדים הרבה יותר גדולים והרבה יותר שמנים ממנה. והחוג השני זה חוג ג'ימבורי, ששם אנחנו עושים כל מיני פעילויות גופניות, על כדור פיזיו למשל, וסתם התאבלות. חשוב לציין שבכל הפעילויות תמיד משי ילדה הכי קטנה גם בגיל וגם בגודל. מה שלא מפריע לה להצטיין בכל מה שהיא עושה. יש שם תמיד ילדים הרבה יותר גדולים והרבה יותר שמנים והרבה יותר מבוגרים שמתבכיינים ועושים פרצופים. אני מאוד גאה, גם במשי וגם בסיגל, והמסקנה מתבקשת, שתיהן ממש מושלמות.